אז איך מצלמים סרטון לטקס שמיניות? אז איך מצלמים סרטון לטקס שמיניות? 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 אז איך מצלמים סרטון לטקס שמיניות? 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 תגידו, איך מצלמים סרטון לטקס שמיניות? שלב ראשון, לתכנן מראש. וזה בשביל שלא יצא לכם כל מיני מקרים כמו חלמתי. כותנה וכותנה. שלב שני, להחליט מה מצלמים. יא חתיכת בן של אתה יודע, אתה שמעת אותי? אני כל כך יא חתיכת בן של מלכה, אתה יודע, אתה שמעת אותי? אני מתה עליך! כל כך כיף איתך, יא מלך! שלב שלישי, משחק ברמה גבוהה. אני שחקן נפלא, רק תתן לי צ'אנס להוכיח לך ואני אעשה את זה. בסדר, חבל, כי אני שחקן נפלא, רק תן לי צ'אנס להוכיח לך ואני אעשה את זה. שלב רביעי, לצלם מקצועי. תמיד תעדיפו לצלם חצובה ולא סתם להחזיק את המצלמה. תצלמו אופקי, זה לא סלפי. ותמיד, אבל תמיד, לצלם בפוקוס. תאירו טוב טוב את מה שאתם מצלמים. אל תשימו מוזיקה חזקה מדי, ותדאגו שיהיה מוזיקה, כי אחרת זה משעמם. ושלב אחרון, והכי חשוב, תמיד, אבל תמיד, להפיק את המרב. אוף, אבל למה תמיד את מירב?